קודם זה היה יותר יפה, נדב. אני לא יודע, אתה צריך לברר.
למה אתם לא מגיעים לסל? איזה גרוע אתה. אתה נכנס לי בתמונה. בונה, מה קרה לכם? אתם נהייתם? של כל קבוצה של חברת הילדים מיד אחרי זה של הגנים חיפוש המטמול הקף והכדור קבוצה מספר 5 באולינג
עוד דקה לסיום. אם זה כל כך חשוב לכם, בסדר, תגידו לי, תביא, אין לה בעיה עם זה. מה עם החב... יאללה, בואו! מצלם, נכון? תכיר. אה, מעניין. בוא נה, הצלחתם להדליק, אה? רגע, איך תלמה, אני אוכל איתך? אני מקווה איזה חוצה אתה? לא יודע, אני איתם, אני יודע, עם פחת שרון. הצטרפת לשבת? רגע, לא אכלת אתמול איזה משהו במסעדה? לא, לא. אכלת מקום? לא אכלת אתמול איזה לחם צרפתי. תראה, הצד הזה בעיקרון פנוי. יקיר, ואני קודם עושה את התחרות, לא מספר לי מה אני אוכל. אין לך סיכוי זה... עם יקיר? אני שם אותו בכיס הקטן. זה טוב. יקיר קטן עליי. היינו לפני שבועיים, פגישה פלוגתית שלנו. מה זה? פגישה פלוגתית. אה. הגיעו אוכל ל-120, הגיעו ל-40. נהנתם טוב. לא נשאר. מה יהיה, הגחלים יהיו על זה. תכף נעפור. תכף שפרצו הקבוצות מוזמנות להגיע לכיוון הטרנזיט, לקחת את האוכל. כל הקבוצות, לשלוח נציגים. תליתי, אני חושב שאתה
אריק. אחד הכל, אבל זה מלא חול שם. בואו נשתוק, יש פה ברז? בואו, למה? אני רואה את החורות בירה עולה. רגע, לילדים עשו לשתוק בירה לבנה? רות לזה גם. קודם זה היה מעורב. תדעו שתקיע על השורה, אתה משאיר את הכל. דרך אגב,
רק אתה עובר ועושה לי צל כל הזמן. אני רואה את מהר לסבא זה, בפתיח.